אהלן חברים יקרים, מה שלומכם? חיים פורמן, מייסד שותף ומנכ"ל של חברת Easy to Success International והמותג הג'וקר. למעלה מעשור מתעסקים בכל עולם השיווק, ההשקות, אימון, אסטרטגיות עסקיות וכדומה. בין היתר אנחנו גם אחראים על שבירת שיאים בעולם השיווק הישראלי וגם חתומים על ההשקות הגדולות ביותר בעולם האינטרנט הישראלי. את טל דמרי אני מכיר במשך כמה שנים, 5, 6, 7 שנים, כבר מי סופר. הכרתי אותו בהתחלה, הוא השתתף כשותף באחת ההשקות שלנו. מה שהיה יפה בטל, שהוא באמת השקיע בצורה מדהימה. הוא הביא גם תוצאות שהן תוצאות יפות מאוד. ובלי שום קשר, גם בחלק מהפרויקטים שלנו וחלק מהפרויקטים של הלקוחות שלנו, טל ניהל להם את הקמפיינים, הוא ניהל להם את כל נושא השיווק והפרסום. הוא עשה עבודה מאוד מאוד יפה. מה שאני אוהב בטל זה שטל בן אדם שיש עם מי לדבר ויש על מי לסמוך, ואם אני מסתכל על זה ברמה האישית, באמת כיף לעבוד איתו. הוא מבין את השוק, הוא מבין את השיווק, הוא מבין את האסטרטגיות השיווקיות המתקדמות. ולכן מי שבאמת עכשיו מחפש קמפיינר, מי שמחפש עכשיו מישהו שיבנה לו את הפלור השיווקי שלו וכמובן ינהל לו את מערך הפרסום, אני באופן אישי ממליץ על טל. אז קדימה, שיהיה לכם בהצלחה.